את יכולה... שלום לכולם, היום זה טוקו בוקה, והיום שגרת בוקר של האמא. אוקיי, יאללה בוא נתחיל. איזה בגלל היום מה אני אלווה? שגרת הבוקר של העבודה. ומשחקים עם מעיין, אוקיי. כאילו הם טסים עכשיו, אני מצטערת על זה, אוקיי. מה אני ארוז? אוקיי, כל הגענו, וכמובן הבגדים האלו, היא לא בוחרת, תמיד לא בוחרת. וזהו, הבגדים האלו, משקפיים רק אחד. יפי, מגניב. איפור לא, בבקשה לא. מחשב ברור. מי שוכח? אוקיי, כמובן שפיג'מות, כנראה כן לקחת, או לא. אוקיי, מה עוד ניקח? חלב, כן. וכמה חלבים. שלום אריאלה, בוקר טוב, איך היא כבר כמה, לא יודעת. אוקיי, זה התיק של אריאלוש, וזה התיק של נויה. נויה. פשוט אני תמיד שוכחת את השם שלה. אוקיי, בוא ניקח את ה... אין לה כמעט בגדים על זה. כן, זהו. רק ניקח לה איזה בובה שהיא אוהבת. כאילו, את סליחה נויה. כאילו נוי. זה שלך בכלל, נכון, נוי? אוקיי, נוי, לא רואים אותך. תבכי, בבקשה, לא. אוקיי, בטח מחשב אפשר להיכנס. מה עשיתי? את רוצה שזה יהיה שום שעות, זה צריך להיות קצר. בסדר. אוקיי, יאללה, אז בוא נלך. אוקיי, קודם אני אראה את רוי קום. כן. אני בוש... את זה, כן, יאללה. היום תשימי, נכון? כן. בוא ניקח את זה, ואיך ניקח הקר. פיג'מה שלך. יש לי פיג'מה? לא. שים. יאללה, בוא נסגור. ונלך, אוקיי, יאללה. כאילו, קודם צריכים להעיר את הילדות. אוקיי, איזה כובעים ניקח לה? את החייזר, בוא ניקח לה את הבעיקר. איזה חמודה! אוקיי, בוא ניקח אותה. אוקיי, בוא נביא את המזוודה של הקטנה. נוי. רזתי לה כבר דברים. יופי, רזה לעצמה קצת. אוקיי, בוא ניקח עוד כמה בגדים שהיא אוהבת. את הסמילה הזאת. ואת זה של חג מולד. ואת הבובות האלה לא ניקח, כי סתם משהו לכיף. ארנק שהיא אוהבת. ואת הכלב כאילו לא כלב, את הבובת כלב הזאת. כן. טוב, היא תתעורר בטח. אמא, נכון, היום תשים. את יכולה ללכת עם פיג'מה, לא אכפת לי. ייי! תן לי, אני רוצה להחזיק, עכשיו אני איתך. אוקיי, אמא. בוקר טוב. תשימי איזה בגד. אני אשים את זה. לא אכפת. אני ארוז בתיק האהוביי שקוראים לו טאנוס. ויאללה, בוא נשים את הבגדים האלו. ובגד אוטיסט. סתם. אוקיי, בוא נשים. לא בית ספר. אני בחטיבה. אני בבית ספר רגיל. בגד יער לא. את הבגד... אני מתגעגע אליך. וכמובן שכיסוי עיניים. באמת אני אשים אותו על העיניים. טוב, שיהיה. אם אפשר לקחת אותו, לא, ומצטערת. כי זה לא נכנס. אוקיי, בוא ניקח את זה. לא בטוחה שיש עוד משהו שאני רוצה. אני אוהבת את זה. וכמובן את זה. שיט, זה לא נכנס. אין מה לעשות. קום כבר רוי, קום. אני תמיד קוראת לך רוי, זה גם השם של אבא. אוקיי, היום תשים נראה לי. כן, היום תשים. אני מחשב הקריבי שלי. או לא. כן, או לא. אוקיי, יאללה, בוא נשים את הבגד זה. ואת הבגדים כאן. ויופי. ובגד חופשה. ואוזניות כמובן שכן, ואני לוקח אותם למטוס, לא אכפת לי. לא אכפת לי כמה דברים אני לוקח, ואני לוקח הרבה. אל תיקח,
תיקח, אתה לא לוקח. יאללה, תיק אתה אורז, אתה ביי. אוי, מה עשיתי לך? מה עשיתי? לא עשיתי לך, כאילו לא הפכתי אותך. טלפון, ברור אתה נכנס. חוץ גיימינג, אתה כאן. ואתה בדיוק הסוואצ'רט. וזהו. ובמיוחד את זה. אוי, למה זה נדלק? לא משנה. בקבוק אשראי גם וגם. אני לא יודעת מה אני אקנה שם, יאללה. בוא ניקח את זה, זה חמודי. ונארוז עוד תיק, לא אכפת לי מה אני ארוז שם. אוקיי, בוא נלך לארוז. כובעים לא חשבתי, אבל לא, אני לא אקח, כי זה לא אוהב. אני לא אוהב כובעים, כי אין לי, לא אכפת לי, לא אכפת לי. אוקיי, אני לא אקח את זה בסוף, אם ככה זה משעמם רצח. אוקיי, יאללה. אני בטח אמא תסכימי לקחת את זה. את הזה כנראה היא תסכים. טוב, בסך הכל אני אקח עוד בגדים. זהו, אני לא צריך כנראה עוד משהו. טוב, אני אקח עוד משהו אחרון. טופים. סתם. טוב, יאללה, בוא ניקח את זה באמת. אבל לא נראה לי שמרשים לקחת את זה במטוס. אז אני אקח, זה גם טוב. היה את זה. ואת זה. מושלם. טיסה, כן, טיסה. אוקיי, זה מעצבן, אני לא רוצה לקום. היום תשים, אני אתגעגע לבית. טוב, זה לא כזה משנה, אתה כזה משנה. כן, זה לא כזה משנה. יאללה, בוא לעשות משהו. אוקיי, בדיוק יש מזוודה, את הבגדים, וזה כל זמן, אבל. מדהים, אוקיי, קודם, דבר ראשון, לשים את הטלפון בקבוק, במיוחד את העיפרון שלי לטלפון, ומחברת, כי אולי יש לי שיעורי בית, לא יודעת. כיסוי, וכן, את הדברים עוד. חלוק, יש לי 2 חלוקים, במיוחד את זה, ואם ככה זה, וזה, ושיניים מתחבות תמיד. זה בכלל לא אחותי, איכס. אין עוד מקום, אז אני לא אקח את זה, אם ככה אני לא רוצה את זה, ואם ככה זה לא אהוב, אוי, מה עשיתי? ביי. אוקיי, מה אני ארוז כאן? מה אני ארוז? טוב, את המבחן. לא יודעת, סתם שהוא כיף. ואת זה אני חייבת להשלים. בושם. עכשיו יהיה לי עוד מקום, זה לא משנה. קרם הגנה ברור, אני ככה לא מארגנת עליי כמעט, וכן. עוד ברור, וכן, יאללה, את זה ברור. טוב, לא, אני לא אקח את זה במגוח, זה לא משנה לי. אוקיי, מזוודה, הגענו לזמן. אוי, שיט, מה? לא, מה באמת? אוקיי, אם ככה אני אקח לי את השטיח. לא, זה יהיה בכאן. אוקיי, אני אקח לי את זה. אוי, מה זה עושה? את הסרט של הקולנוע שלי. ויש בבי גם אתה נכנס. וגם הבגדים. ואני לובשת את זה. זה בשביל הכיף. או יש לי עוד חלוק. לא, אני לובשת את זה, זה הכי טוב. וזה, כן. ובואו נשים את המשקפיים האהובות עליי, ומשקפיים שניות. אוי, כן, אני ככה יש לי משקפיים סתם. אני לא אשים אותם, כאילו, אני לא רוצה. ואני נסגר. יופי, כל הכבוד לך. ובגל בית ספר לא, ובברכה שתית איפה אני מקום לשים. כנראה שכן, הנה הופ, יופי. מטריה אולי ירד שם גשם, לא יודעת, ואנחנו טסים לאיטליה, רק שכחתי. אוי, אין מקום, מה אני עושה? איך אני אקח את כל מה שרציתי עם התיקים? אוקיי, יאללה, ככה. מושלם! זה לא כבד בכלל.
היי חבר'ה, היי. מה עשיתי השניות שלך? מה את לקח? טוב, לקחתי כמה תיקים. זה יסתדר לי. בוא כבר טיפש. תפסיק לקרוא לי ככה. אוי, למה הזניות שלי? אמא, הגעתי. כן. כל המשפחה מוכנה. יופי, יאללה בוא נרד. אוקיי, תודה שצפיתם איתי, מחר נתראה בחלק 2, ביי יוש, אוהבת אתכם, ותירשמו לערוץ.